שבס דף בייס יציאו איסה שבס באחד מהלמטס מלוכו איס של איסורי שבס זו ייצור והכנוסו יציאו איסה שבס שתיים שאין ארבע בפנים ושתיים שאין ארבע בחוץ לזה שעומד בפנים יש לו שתי איסורים דאורייסה ועוד שתיים דרבונו זה הכוונה שתיים שתי מלאכות מלאות ועוד שניים זאת אומרת בסך הכל ארבע עוד שניים שהם רק מדרבונו ואותו דבר לזה שעומד בחוץ יש לו שתי איסורים דאורייסה ועוד שתיים מדרבונו והגמרא המשנה מיד מסבירה קיצה אני עומד בחוץ ובעל הבית בפנים פשט אני את ידו לפנים ונתן לתוך ידו של בעל הבית זה מלאכה אחת שלמה היי זה הכנסה ולא יציאה אז הגמרא בעמוד ב' תסביר שיציאות הכוונה גם הכנסות העיקר של יציאה זה הוצאה מרשות לרשות או ציור שני שנטל מתוכה מתוך ידו של בעל הבית והוציא אז אני חייב כי הוא עקר מרשות אחת והניח ברשות אחרת ובעל הבית פטור, פטור ומותר, הוא לא עשה כלום. עכשיו נעבור לזה שעומד בפנים. פשט בעל הבית את ידו לחוץ ונתן לתוך ידו של אני, או שנתן מתוכה והכניס. בעל הבית חייב ואני פטור. אז בזה סיכמנו את השתי מקרים של הבפנים, ואת השתי מקרים של הבחוץ, שאיסורם הוא מדאורייתא. עכשיו מוסיפים עוד מקרים שמדרבון. פשט אני את ידו לפנים ונטל בעל הבית מתוכה אז אני עשה פה עקירה ובעל הבית הנחה או שנתן לתוכה והוציא שניהם פטורים פשט בעל הבית את ידו לחוץ ונטל אני מתוכה או שנתן לתוכה מי? אני והכניס בעל הבית שניהם פטורים וכיוון שכל אחד עשה רק עקירה או רק הנחה אין בזה חיוב מדאורייתא, אבל אסור. אז נוסף לנו עוד שתיים לעומד בפנים, ועוד שתיים לעומד בחוץ. לעומד בפנים נוספו שתי עקירות, ולעומד בחוץ גם כן נוספו שתי עקירות שאיסורן מדרבנן. תנא נוסום במשנה הראשונה של מסכת שבועות. שתיים שאין ארבע, שבועות שתיים שאין ארבע. מה פירוש? בפוסוק מדברים על שתי אופנים של שבוע. עיקר הפוסוק מדבר על לושן אוסיד אדם שנשבע שבועה שאוכל או נשבע שבועה שלא אוכל ומריבוי אנחנו מרבים גם כן אדם שנשבע על העבר שבועה שלא אכלתי או שבועה שאכלתי זה נקרא שתיים שאין ארבע ידיו איסתומו שתיים שאין ארבע מה זה ידיו איסתומו? אדם שנכנס למקדוש בתומו או אדם שאכל בשר קודש בתומו צריך שידע לפני כן שהוא נטמא רק אחרי זה הוא שוכח וצריך ידיעה בסוף זה נקרא ידיעות ידיעה בתחילו ידיעה בסוף ושכחה באמצע מה הוא ישכח? אז שתיים שאין ארבע הפוסוק מדבר באופן פשוט שהוא שכח את התומו ויש לזה שתי ציורים, או ששכח שהוא תמה ואכל קוידש, או ששכח שהוא תמה ונכנס למקדוש. שאין ארבע, מריבוי אנחנו מרבים גם כן מקרה שהוא שכח שזה בשר קוידש, או שהוא שכח שזה מקדוש. אפילו שהוא זכר שהוא תמה, זה גם כן נקרא ידיעה איסתומה. וזה נקרא שתיים המפורשים, ועוד שניים שנלמדים מריבוי שהם בסך הכל ארבע. מרויס נגוי שניים במיקרו מפורש שניים סעיס ובארס אבל שאין ארבע כיוון שיש לכל כתוב בתורה ספחת הספחת זה פשט להוסיף עוד מראה תפל לסעת ועוד מראה תפל לבארת סך הכל ארבע מרות ורשי כאן מונה את המרות ואומר בארת זה כשלג שנייה לה כסידה יחל סעת לבן כצמר לבן שנייה לה כקרום ביצה זה בסך הכל ארבע מראות של נגוי יציאו איסה שבוס שתיים שאין ארבע זהו
מה ישנו הוכה אצלנו דקטוני שתיים שן ארבע בפנים ושתיים שן ארבע בחוץ? סך הכל שמונה. ומה ישנו אוסום דקטוני שתיים שן ארבע ותו לא? עונה הגמרא, אוסו אוכה דעיקר שבס. כאן שזה עיקר המקום של זה מסכת שבת, פה מפרטים את הלכות שבת. אז תנה אובויס ותנה תולדויס, כתוב גם הוצאה וגם הכנסה, זה הכוונה תולדה. אוסם דלאביקר שבס, שם זה מובא רק דרך אגב למנות את כל הדברים שהם שתיים שאין ארבע. אובויס טוני, יציאות כתוב, תולדויס לא טוני, הכנסה לא כתוב. שוטר מראה, אובויס מה הניעו? יציאות? יציאות רי אביון, לא ארבע, איך זה שאתה אומר שתיים שאין ארבע? וחיתם הם מהן לחיום, מהן לפתור, מה שתיים שאין ארבע זה שתי יציאות, או מי, או שבעל הבית מוציא, או שאני מוציא, שאז חייבים מדאורייתא, ועוד שתי יציאות שעושים רק הקירה וחייבים מדרבנן. זאת אומרת, לא חייבים לפתור, אומרת הגמרא, לא יכול להיות. ועוד דום ידע מרות נגעים קטני, מה אוסום? כולו לחיובה. כל המרות נגעים יש להם דין גמור של נגע. הפוך אינמי, כולו לחיובה. אלא אמר רב פופה, תירוץ אחר. אוכל דעיקר שבסו, טון לחיובה ופטורה. כותבים גם כן את אלה שחייבים מדאורייתא, וגם כן את אלה שאסור רק מדרבנן ופטורים. אוסום דעיקר שבסו, חיובה תני, פטורה לא תני. מברר את הגמרא. חיוב ומה הם יהיו? יציאות? יציאות אל תאביות. איך אתה אומר שתיים של ארבע בפנים ושתיים לעומד בחוץ סך הכל ארבע? מדור אייסה? עונה הגמרא, לא. שתיים דה הוצאה ושתיים דה הכנסה. שאתה אומר שתיים שאין ארבע בפנים זה הכוונה. שתיים, אחד זה הכוונה להוצאה ואחד הכוונה להכנסה. אותו דבר לעומד בחוץ, שתיים שהוא חייב עליהם, אחד הכנסה ואחד הוצאה. שאותה גמרא, ואו יציאות קטני. אמר רב אשי, תני הכנסה נמי הוצאה קרי לו. ממאי? מלתנא לקמון במשנה, המוציא מרשות לרשות חייב. שם עבר מה הכוונה מרשות לרשות? אפילו מרשות הרבים לרשות היחיד. מלא עסקינן דקומיין מרשות הרבים לרשות היחיד, כי הרי שם הוא חייב. וכקרי ליוצאה. אז למה קוראים לזה במאות תוצאה? ותאי ממאי, כל הקירת חפץ ממקומו, תנה הוצאה קרילה. כי סוף כל סוף הוא מוציא מרשות לרשות. הוא אמר, אבינה, מתניתי נמדייקה. וקוטוני, מה הציור הראשון של המשנה? יציאות השבת, מה היא מפרשת? מה הדוגמה הראשונה? פשטה אני את ידו לפנים ונתן לתוך ידו של הבעל הבית. זאת אומרת, הדוגמה הראשונה ליציאה, משנה מביאה הכנסה. מסיס נמדה כדי קוטון ליציאות וכמפרש הכנסה לאלתר. שמע מינו. רוב אמר, רשויות שבת קטני. רשויות שבת שתיים. התנא שלנו, הוא מתכוון, למה הוא אומר שתיים של ארבע בפנים ושתיים של ארבע בחוץ? מה ששאלת, למה הוא אומר יציאות, אפילו שהוא כולל הכנסות? כי הוא מתכוון לרשויות. הרשויות הם שתיים. ועל ידי שתי הרשויות יש לך ארבע איסורים בפנים. וכנגדם גם בחוץ יש ארבע איסורים. עד כאן דף בייס.